אשדוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, כמה כיף להיות כאן בעזרת השם, בעיר הזו, שבאמת אחת הערים שהכי הכי הכי הופגזו, וככה נשמע פה האזעקות, ולראות אתכם ככה השתבח שמו לעד, לא מפחדים, באים, מתחזקים, מתקדשים ויראים רק מהקדוש ברוך הוא. גם השיעור שלנו על זה בדיוק היום, על העניין של מה אנחנו צריכים בתקופה הזו, במה צריכים להתחזק ביותר בימים האלה, ואיך אנחנו בעצם מכאן נשמרים כאן, וגם מכאן שומרים על מי שבגבולות שם. לבקשת מזמיני הערב, רבי יצחק ורבי דוד היקרים שלי שאני מאוד אוהב, השיעור הזה יהיה שיעור שהוא שיעור חיזוק לכולנו. אני כן רוצה שאחרי השיעור נפחד, אבל רק מאחד, רק ממנו. אני אחרי השיעור הזה רוצה שנפסיק לפחד, כי מי שמפחד מפסיד, מי שמפחד ניזוק. אומר הרמב״ם, המפחד דמו בראשו, מי שמפחד מביא את האסון על עצמו, לכן אדם אסור שיפחד, כי מי שמפחד הוא בעצם לא מאמין. כי מי שמאמין... אייל גולן שלי אתם. אשדוד. רב אחד שאל את התלמידים שלו, אריאלוש, תקשיב, מה הוא שאל אותם? ככה ישב מול מאות תלמידים ואמר להם, אהוביי, האם יכול להיות שיש חיית שתופר חינם? אדם, העבודה שלו, הפרנסה שלו, דוד שגזה לעשות לתפור. יכול להיות שאדם, רבי יצחק, תופר חינם? זאת אומרת, הוא עובד, הוא תופר לך חולצה, מכנס, כמו, לא כמו היום יש מכונות, בידיים, הוא תופר לך בידיים. האם יכול להיות שחיית תופר חינם? ככה שאל אותם. מה אתם אומרים? יש דבר כזה חיית תופר חינם? אז העובדה שהוא אמר להם, יש חיית תופר חינם. מי הוא חיית תופר חינם? יש דבר כזה, אמר להם. מה אומרים? יש, שמעתם את השאלה שלי? האם יש דבר כזה חיית תופר חינם? כן או לא? אני אומר לכם שכן. אתה אומר אם הוא עושה מצווה, תשובה יפה, תשובה יפה, זה אחד התשובות. אתה אומר אם הוא עושה מצווה, לא, הוא אמר עכשיו תשובה יפה, אם הוא עושה חסד, הוא עושה את זה למישהו שאין לו, זה תופר חינם, צודק? צודק, אבל זה לא התשובה שלנו. בוא צדיק שלי, בואו לפה, בואו לפה קרוב. כן, הלאה. אתה אומר לשם שמיים זה תופר, חיית תופר חינם. בסדר, תשובה יפה, קיבלתי. קיבלתי. קיבלתי, סוג של גמח. הלאה, יש עוד סוג חיית תופר חינם לדעתכם? יש. יש שאני אביא, אני אביא בשיעור הזה את מה שהוא הביא. מה? סיוון, נכון? סיוון, כפרת עוונות את אומרת? את אומרת כי הוא אומר, אני עכשיו אעשה להם מישהו, אני אתפור לו, אז יהיה כפרה לעוונות שלי? תשובה יפה, לא חשבנו עליה, אבל ברוך השם. כן. מי עוד יכול להגיד לי פה מה? אהובים שלי, אשדוד, מה אתם אומרים? איזה סוג חיית חינם, תופר חינם אתם מכירים? ברק, אתה אומר מישהו עשה לחיית הזה טוב, הוא רוצה להחזיר לו טוב, הוא טוב, הוא תופר. נגיד עכשיו סתם דוגמה, יש פה מישהו בעל מקצוע, לא משנה מי. אריאל, העבודה שלו זה לשיר ולשמח אנשים. עכשיו מישהו עזר לו אתמול שלשום, הוא רוצה לבוא לשמח אותו, אומר לו, אני לא לוקח, אני עכשיו אני עושה לך את הזמרה בחינם. הכרת טוב, כן? אבל אני אומר לכם, יש עוד סוג של תופר, של חיית תופר חינם. טוב מאוד. זה אחד התשובות שאמרו שם התלמידים שלו. התופר לעצמו. שומע? כן. זה עולה 200. כך, מכיס לכיס. זה טבח שמולד, כן? יפה. יש עוד סוג אחד לפני הסוג שאנחנו נביא. מי הוא חיית תופר חינם? טוב מאוד. מי אמר את זה? למשפחה שלו. אומרת הגמרא, אומרת התורה, תופר למשפחתו, לילדים שלו. ראית פעם מישהו תופר חולצה לבן שלו, הוא מכנס ואומר לו 12 שקל לפני מע"מ?
אין דבר כזה. אומר הרבי, כששאל את תלמידיו מי הוא חיית תופר חינם, אמרו לו, לילדיו, למען החסד, הכרת הטוב לעצמו. אמר להם הרב, כל התשובות נכונות, אך יש חיית תופר חינם, שהוא תופר חינם ויש לו גם נזק. זה חיית שתופר ואינו עושה מכפלת. הוא אומר, הוא סיים את המכנס שלו, רק בסיום שלו הוא לא סגר אותו ותפר אותו. כל מי שיקח אותו, ייפרה מהמכנס ויגיד לו, תכין לי מחדש. זה אחד שיתפור כל החיים חינם ועוד ישלם נזק. אומרים רבותינו, כך גם אנחנו. הקדוש ברוך הוא תפר לנו עכשיו בתקופה הזו, אריאלוש, הוא תפר לנו עכשיו אחדות, אנחנו אחד עם השני. אנחנו מרחם אחד על השני. אנחנו עוזרים אחד לשני. אנחנו כל אחד שרואים אותו עם מדים מחבקים. אנחנו כל אחד שרואים אותו מנשקים. אנחנו פתאום לא מופרדים. אנחנו פתאום לא לבד. אנחנו נתפרנו אחד לשני. רצינו או לא? אנחנו חוט בתוך חוט, בתוך חוט, בתוך, אנחנו ביחד. רק אם אחרי התקופה הזאת, אנחנו לא נתפור את זה, לזכור לנצח שאנחנו ביחד, אנחנו שוב ניקרא וניפרם. לחינם עשה הקדוש ברוך הוא איתנו את זה. אלה שהלכו עכשיו, לחינם הלכו. כי אתה יודע מה עכשיו הזכות של אלה שהלכו מכאן? שכולנו ביחד בזכותם. בגלל שהזדעזענו עם מה שראינו שקרה להם, כולנו שבת אחים גם יחד. ראיתם כמה? איזה סלוגן יש לנו עכשיו בחוץ? מה שהיה בקורונה. ביחד ננצח. כל זמן שהקדוש ברוך הוא נותן לנו סטירה, מכה, בוקס קטן, שובר קצת את האף, ניתוח טבעי בן פורת יוסף, אנחנו רואים סלוגן בחוץ, ביחד ננצח. את המילה ביחד. יחד, יחד כל הדרך, ביחד, שבט אחים גם יחד, ביחד, את המילה יחדיו, ביחד, יחד. למה? כי לא היינו ביחד לפני. אומר הקדוש ברוך הוא, אני שוב עשיתי לכם עכשיו, תפרתי לכם איזה עניין כדי לתפור אתכם, לעשות אתכם ביחד. עכשיו השאלה, אם תחתמו את זה, תסגרו, תעשו מכפלת, לא תיפרדו יותר? כי אם הפעם ניפרד שוב, סימן שלא הבנו מפעם קודמת. אנחנו תופר, אנחנו חיית שתופר חינם. זה הלך לחינם. סימן שהדמעות שלכם סתם היו דמעות. סימן שלא באמת כאב לכם. סימן שלא הבנתם מה אני רוצה. אתם יודעים מה אני רוצה? את מה שקרה אחרי השביל אוקטובר. כי מה שהיה לפני השביל אוקטובר, לא סבלתי את זה. לא אהבתי את זה. צעקתי את זה, אף אחד לא שמע. שלחתי לכם אנשים שיצעקו את זה, צחקתם עליהם. אמרתם, מפחידים, מפחידים, מדברים על מלחמה, על זה, על אסונות, על ככה, יהיה רעה, יהיה פצצה, זה ייפול אצלכם, קרוב אליכם. אף אחד לא הקשיב. באתי לאיזה מקום, מישהו אמר לי, וואלה, איך אמרת את זה? אמרתי, זה לא אני אמרתי, זה התורה אמרה. התורה אמרה שיש חיור למטה, שיש איכס למטה, הולך ליפול איכס מלמעלה. כי בחיים, מה קורה? קיץ שלם המים עולים למעלה. זה נקרא, יש גירות ושפל. כן? שהמים בקיץ עולים למעלה, החום נותן את המכה שלו עם הקרניים למים, ומה קורה למים? המים מתעדים למעלה. אין ישר גשם. באה התקופה, מגיעים העננים, ואז מגיע המבול. אני, עם הקהל הזה, מהיום שנולדתי אני בציבור. תמיד הייתי בציבור, בין הייתי משחק כדורגל, בין הייתי מתעסק בבניין, תמיד הייתי עובד עם הציבור, אבל כשאתה עובד את הציבור ולמען הציבור, בזיכוי הרבים, אז אתה כבר איש של הציבור, ושאני לפני 10 שנים בחנוכה הפכתי להיות איש של הציבור, ולשמוע את הבחש את הציבור, אני עשיתי חידה לבן שלי ביום שבת, תגיד לי, מתוך 100% שיחות שאתה שמעת, כמה מהשיחות היו שיחות טובות וכמה רעות? אז אמר לי, 99 מתוך 100 שיחות היו רעות. ואני אמרת לו 99.9. אבל כמה שיחות מאלה שהיו רעות ויעצנו להם, ונתנו להם עצה, ועזרנו להם, כמה מהם התקשרו להגיד תודה או לבשר בשורה טובה? אפילו לא כמעט אחוז. גם שנהיה להם טוב, לא שמעת את זה. מה אתה את כל היום שומע? רע, רע, לא טוב, קשה, קשה, בכי, דמעות. נכון, אמת, אמת, אריאל. לא נכון, 100%. אני אומר לך שתכף אני נוגע במה שאתה אומר מצרים לפחות פעמיים בשיעור הזה. לפחות פעמיים.
ואתם לא מאמינים. אני אומר לכם, אני בשיעור שלי מקיים את ההלכה, כי בולע כך פולטו. אני כל היום פולט מה שאני שומע, אני בולע מאנשים מה שאומרים לי, אני פולט בשיעורים שלי. ואתם יודעים, אני פולט כל השיעורים שלי, כאב, כאב, כאב. אומרים לי, מה, אתה כזה, אתה כזה נאיב, אתה כזה, לא, אין לך אופטימי, אתה כזה פסימי. אני אומר להם, אני הכי אדם עם שמחת חיים וזה, אבל בוא תשמע מה שאני שומע, בוא נראה אותך נשאר אופטימי שנייה. אתה תקפוץ מאיזה גג. אתה יודע מה אני שומע כל היום? וכל מה שאתה שומע זה רק רע, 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 רע. דברים מזויים, אריאל, שאוזן לא שמע. אוזן לא שמע, אני שומע דברים. אני אומר לכם, הגברת הזאת לא נמצאת כאן. איך יכול בעל להגיד לאשתו, שונא אותך, שונא את מה שבא ממך, והלוואי שהילדים שלנו היו בשבת ברעים. איך? זה טירוף. אתה שומע מה אישה שומעת מבעלה. אנשים איבדו את הדעת שלהם, השתגעו, יש אנשים משוגעים. אתה שומע, אתה שומע את הכאב, יש פה מקרה מזעזע שאני רוצה לדבר עליו, אבל יש דברים מזעזעים, אני אומר, התחרפנו לגמרי. וכשאתה רואה את כל זה, אתה לא מסתכל על החתונה היפה, אתה מסתכל על הדברים הרעים, אז מדי פעם אתה רואה שמחה, פעם, נכון, יש שמחות, יש דברים טובים. אם לא היה, אוי ואבוי, עולם חסד ייבנה. אם לא היה חסד, העולם היה נחרב. אבל מה קרה עכשיו? העולם לאט לאט נחרב, כי ירד החסד. ירד, עד השישי לאוקטובר, ירד החסד. היינו במצב על הפנים, נפשית, רוחנית, פיזית, חברית, מוסרית. היינו ביחסה אחד גדול. אז 100%. אז אנשים, כשאל אחד אומר לך, היינו בגועל נפש. אני אומר לכם את האמת, מאז השביעי לאוקטובר, יש הרבה אור בעולם. נכון, לא קמנו לבוקר טוב, אבל קמנו לבוקר אור. יש הבדל בין בוקר טוב לבוקר אור. לבוקר טוב לא קמנו, אבל קמנו לבוקר אור. שיבוא משיח, כתוב, ויבוא בבוקר. הכוונה לא לזמן שיהיה טוב, ויהיה שמש ונהיה בים. הכוונה לבוקר שיהיה אור. נכון, לא קמנו לבוקר טוב. אני אומר לכם, ישבו עכשיו מולי באופקים, היו מאות אנשים באופקים. ישבו מולי שורה ראשונה, אני אפילו לא ידעתי מי הם, רק בסוף שהם בחו ובכיתי איתם, ישבו מולי, שני בחורים ועוד האחות שלהם, משפחה שלהם, שאימא שלהם נרצחה בשביל לאוקטובר באופקים. ישבו הבחורים האלה, ישב בחור, בא בחור צעיר. כן. כן, הם עכשיו אמרו לי, הם סיפרו לי את זה מדור לדור, העמותה. כן, עכשיו הוא סיפר לי את זה בסוף של השיעור. הבחור הצעיר, בא אליי, אמר לי, סבתא שלי נרצחה באותו יום. רבי יצחק, רבי דוד, לא קמנו לבוקר טוב. אני אומר לכם את האמת, לא קמנו לבוקר טוב. אבל קמנו לבוקר אור. למה? כי פתאום, עד השישי לעשירי, גם בבקרים, היינו בחושך. היינו חשוכים. היינו חשוכים במידות שלנו, במעשים שלנו, בהתנהגות שלנו, בערך והמוסר שכבר לא היה לנו. היינו בחושך. בשביעי לעשירי קיבלנו מכה חזקה. פצצת אטום. אבל קמנו לבוקר אור. מה קרה? בשמיני לעשירי קמנו לבוקר שכולו חסד, רחמים, ותרנות, מחילה, עזרה, אהבה. פתאום אתה רואה, זה מחבק את זה, זה תופר את זה, זה עוזר לזה, זה מאכיל את זה, זה מארח את זה, זה נותן עזרה לזה. פתאום נתפרנו. אומר השם, אם תשכחו מזה, לא היה שווה מה שעשיתי. יבוא עוד. בקורונה זה היה התחילה של הגאולה. למה בקורונה אתה ראית הקדוש ברוך הוא סגר עלינו, סגר אותנו, הפריד בינינו, הרחיק בינינו? כי התרחקנו. פתאום חיפשנו להיות קרובים. פתאום התגעגענו לחיבוק ולנשיקה אחד של השני. פתאום התגעגענו לקרבה. אומר השם, הייתם קרובים ודחפתם זה את זה. מי צריך את זה? עשיתי אתכם ביחד ואתם לחוד. עשיתי אתכם קרובים ודחפתם מקרוב. אז בואו תהיו מרחוק, ככה גם אם תפשיט יד לא תפגע בו. הרחקתי. אני אמרתי לאנשים בקורונה, זה פרומו, זו התחלה. אם לא נלמד מהאסון ועוד אסון ועוד אסון ועוד אסון, יבוא אסון גדול. ואתם יודעים מה? השביעי לאוקטובר זה אפילו לא חצי יום מיום אחד מתוך שנה, מתוך 7 שנים בשואה. בשואה הלכו 6 מיליון, פה הלכו כמעט 2,000. 2,000 זה חצי יום, כי אם תיקח 3,000, 4,000 בערך, פלוס מינוס, אני לא עשיתי חשבון כזה מדויק, כפול 365, כפול 7, זה יוצא 6 מיליון. אז אפילו הבוקר הזה הוא לא חצי מיום אחד, מתוך 7 שנים, יום, יום של שואה כזאת שהייתה בשואה. לא למדנו לקח? אומר השם בסדר. סימן שהמכפלת נקרא, תופר, תופר חינם זה. חיית שתפר לחינם.
כמה צריך ללמוד מהתקופה הזו. כמה צריך להשכיל מהתקופה הזו. כמה רבי יצחק צריך להגיד לעצמנו, אשרנו שזכינו לעשות טוב אחד לשני. אשרנו שזכינו לא לצייר אחד את השני. אני שנה שלמה, שנה האחרונה, שנה שלמה, זעקתי על מה שבהרגשה שלי הולך לקרות. למה? למה? ראיתי את ההתנהגות של אנשים אחד כלפי השני. ראיתי בשנה האחרונה שנהיינו יותר אכזריים מבשנים הקודמות ביחד. ראיתי בשנה האחרונה שאפילו התרומות שאספנו למסכנים ונזקקים, זה אפילו לא 10% משנים קודמות. ראיתי אנשים בעלי חסד כמו אברהם בננו ועוד עשרות שאני מכיר, אפילו במיאמי, טבע אחד האנשים הנדיבים, בניו יורק, מנהטן, אנשים שאני מכיר שהם היו נדבנים גדולים, שהקדוש ברוך הוא כתף אותם. ואני אומר לעצמי, אמרתי לעצמי, חיפשתי בספרים, האם יש קשר לזה לסוף העולם? ראיתי שכן. שככל שמתרבים הרעים בעולם ומתמעט החסד, סימן שיבואו הרעות. למה? להגדיל את החסד. כל הספרים הראו סימנים שזה הסוף. כי השתגענו. כי נהיינו אכזריים. כי הפסקנו להיות טובים. כי הפסקנו לרחם אחד על השני. הפסקנו להעריך אנשים. הפסקנו, היינו שואלים לאיזה מגזר ומגדר הוא שייך, ולפי זה שופטים. אנשים לא יודעים. אנשים עדיין שופטים, אבל מעט. הרוב סותמים את הפה סוף סוף, שותקים סוף סוף, עוזרים סוף סוף, ולא משנה למי. אנשים לא יודעים, לא יודעים. בשואה הזאת של אותו בוקר, בשביעי לאוקטובר, היו שם אנשים שאני מכיר אישית, שהם עזרו לי לעזור לאנשים. שהם ביחד הצילו איתי אישה מלהפיל תינוקת. והיום היא אומרת שהילדה שלה זה החיים שלה. וזאת שאיתי הצילה ביחד, אחת מהם זאת עדי אדיאל, טוויטו, שהייתה במאסטר שף. היא עזרה לי, ולא פעם אחת, להציל מישהי מהפלה. וזאת הלכה באותה שבת. אתם לא מאמינים, זאת הייתה אומרת לכולם לשמור שבת. זאת הייתה אומרת לכולם להתחזק בצניות ובשבת. שמרו את השבת. ועד היום הקרובים שלו אומרים, אנחנו לא יודעים איך היא הלכה לשם. לא יודעים. ממש כפרת עוונות. קורבן לישראל. כדי שאולי נתעורר. והתעוררנו. מי שלא לא רואה שהתעוררנו עיוור. התעוררנו. אתם יודעים כמה אנשים מתעוררים? הכי רחוקים, שמאלנים נהיו ימניים. מה זה? אני אומר לך, לא רוצה להגיד שמות, אבל מה שאלף כמוני ועוד יותר טובים ממני לא הצליחו להחזיר, חמאס נקנצי, עזתי, דאש, החזיר. יש לי מישהי, אשת רב, רבי יצחק, אתה לא תאמין, אשת רב שאמרה לי, אני שנים נותן דרשות לבנות, שנים, עשרות, מאות, אלפים עברו בארבע, חמש שנים שאני דורשת. חמש שנים אני דורשת. עשרות ומאות עברו דרכי. לא יודעת כמה הצלחתי להוציא בתשובה. ארבע, חמש, שבת, צניות, לא יודעת, כבודדות. אומרת, מה שקרה בשבת ההיא, כל המדרשייה שלי, לא רק שהתמלה בבנות ופי כמה, כולם חוזרות בתשובה. כולם לא צריכה לדבר על שבת, זהו. כולם רוצות שבת, רק איך שאומרים שבת, איך מתחילים. אומרת, מה שלא הצלחתי חמש שנים, בוקר אחד הצליח. לכן אומרת התורה, כשרואה ישראל, כשרואים אנחנו, תקופה קשה עוברת עלינו, שמנסים להכחיד אותנו, ודמנו נשפך כמים, זה רק בשביל הדעת שרוצה הקדוש ברוך הוא להביא רוח תארה. הרי לפי, אתם לא יודעים, אני לא יודע מי פה מאיפה הוא בא, אבל יוצא ברית המועצות, פעם בזמנו, כן, בטח אבא של דוויצ'יק ורבי יצחק, אתם בטח פעם, אולי גם אתה אולי, אני לא יודע, כבר אחריכם כבר בדור של, כבר לא היה את זה, היו שואבים דם מהגוף, מוציאים כמות של דם מהגוף, כדי שיתחדש הדם בגוף. רמב"ם מביא שזה מאוד בריא פעם בחודש. כן, היו מוציאים, כן, לא כמות של אותה של נמות, אבל כמות מסוימת כדי שהדם יתחדש בגוף. זאת אומרת, שיוצא דם יש התחדשות. אומר הקדוש ברוך הוא, אם ראית דם נשפך כמים, זאת אומרת שרוח של קדושה וטהרה באה לעולם. הרי אישה שיוצא לימים של דמים
מה ישר אחריהם של אדמים באים ימים נקיים? אחרי הנקיים באים הימים הקדושים. אומרים רבותינו שאתה רואה דמים נשפחים כמיים. זה רגע לפני שיש התחדשות ותארה. אז למה? למה לחכות שיש את זה? למה לא להיות קדוש ותאור תמיד? למה לא תמיד ללכת בתארה וקדושה? למה לחכות לדם שישפר כמו מים? זה אומר הקדוש ברוך הוא. ההתקרבות הגדולה ביותר לצערנו, וזה כבר מלומדים אנחנו, הוא בשעת השמד, הוא בשעת הכחד, שמכחידים את ישראל. הלוואי ואני טועה. ואני מקווה שאני טועה. שזה לא הולך להיגמר מהר, וזה הולך להיפתח בעוד חזיתות. היום החותים בתימן אמרו, ואני רוצה להקריא לכם ידיעה של השעה האחרונה, דובר המורדים החותים בתימן, יחי סיריה ימח שימו ויאבד זכרו, אומר, כי הם ירו מטח של טילים בליסטיים לעבר יעדים שונים ורגישים בישראל. כרגע זה רק לדרום, הוא אומר. בקרוב זה יהיה על כל מקום ומקום ופיסה בארץ. בארץ הציונות, שאנחנו, ארץ הציון. לטענתו, לא רק ליעדים בכל הארץ, אלא לא יהיה יעד אחד שמור, כולל יעדים צבאיים. וכך הוא טוען, שבפעם האחרונה ששלחנו, וזה אומר, הוא מדבר על לפני שעה, היום, מה שהיה באלת. הוא אומר, שלחנו מתחים למקומות צבאיים רגישים בעיר אלת. זאת אומרת, שאנחנו מותקפים מעזה, אנחנו מותקפים כל שעתיים מלבנון, אנחנו מותקפים גם מהסורים, אנחנו מותקפים כבר מתימן, נשאר לנו רק שעיראק ואיראן ייכנסו, ואנחנו מוקפים מכל צד, כמו במצרים, עומדים על הים. ומי, לאן? מי יעזור ולמי נזעק? ויזעק ישראל אליי. כל המטרה שהשם מפיל אותנו למצב הזה, זה שנתחיל להאמין רק בו. שנתחיל לצעוק רק לו. כי אנחנו מאמינים בכולם, רק לו בקדוש ברוך הוא. אנחנו מאמינים בהכל, רק לא בקדוש ברוך הוא. אחד מאמין בכסף שיש לו בכיס, אחד בזה שיש לו ביטחון באיזה, לא יודע מה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא מאמין בי. אתה מאמין בהכל, רק לא בי. אני אגרום לך להאמין בי. למה? כי זמן הגאולה מגיע בזכות האמונה. הגאולה תגיע. הרמב"ן כותב בספר האמונה והפיתחון, פרק י' ו', כותב, אם תאירו ותעוררו את האהבה עד שתחפץ. אומר הרמב״ם, מה צריך כל יהודי ללמוד מתקופה רעה? מה אנחנו צריכים לעשות בשביל החיילים שלנו שעומדים בגבולות עכשיו? אני, תביא לי את הכוס מים בבקשה צדיק. תודה מותק, השם ישמור אותך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני סיפרתי את זה אתמול ואני רוצה לספר לכם את זה גם היום. אתמול היה לי מראה מאוד קשה. שיחות מאוד קשות. עכשיו שיצאתי אמא בשם לנה, לא יכול להגיד את השם משפחה ולתת פרטים, כי הבן שלה עכשיו נכנס לתוך עזה, לעומק. בכתה לי בטלפון. אתמול אבא מחדרה שהבן שלו נמצא בגבול הצפון, שיש מצב מאוד גדול שחיילינו בצפון ייכנסו גם קרקעית. אומר לי, אני מסיים כל יום בקבוק, בקבוק וחצי, לפעמים גם שני בקבוקים, כי אני לא יכול להירדם. הילד שלי בפנים. ויש לי הרגשה לא טובה, סיוטים שהוא לא חוזר. אמרתי לו, פלוני, חיים שלי, תקשיב, אני אוהב אותך, אתה מילדות אני ואתה חברים. דע לך, אל תכניס לראש שלך, שיגמר רע, כי הדמיון והמחשבה תיצור מעשה שיגמר רע. אני אומר את זה, קבל עם ועדה,
לכל ההורים, של החיילים, לכל האזרחים שגרים פה בארץ הזו. אני מבקש ממכם, אל תכניסו דמיונות ומחשבות ופחדים למוח, כי פחד מביא לתמותה. יותר ממה שאומר הרבה, לא אני כותב, לא רונן שאולוב, חס שלום, אני, דעותיי, אני לא מביא אותם בשיעורים שלי, ושאני מביא, זה חד לי, אני אומר שזה דעתי בלבד. לא דעותיי. אני רבי יצחק ביקש, ואני כל היום עמלתי על מה שהוא ביקש על השיעור הזה. ואני כל כך רוצה להתמקד במה שרבי יצחק ביקש ממני, איך אנחנו עוזרים לחיילים, איך מעריכים את החיילים, איך אנחנו ניצלים, כל מה שדיברנו, אני אומר פה לכל הורי, תהיה בביטחון שהבן שלך יחזור הביתה לשלום. תתפלל עליו, תקבל קבלות עליו, תהיה עם אופטימיות עליו. אל תדמיין שחורות, אל תראה שחורות. אותו בחורצ'יק מחדרה, שהבן שלו בצפון, אומר לי, אני חולם כמעט כל לילה, שקצינים עומדים לי בכניסה לבית ואומרים לי, אנחנו צריכים להודיע לך הודעה, ואני מרביץ להם. אני נלחם בהם, יש לי סיוטים. רבותיי, הפחד יוצר תמותה. רבי נחמן אומר, יותר מאשר המחלה שבאדם אוכלת והורגת, הרופא הורג. למה? הוא מפחיד אותך. הוא אומר לך, נשאר לך 3 חודשים. אתה תוך חודש לא תהיה כאן. אם הייתה לך את אותה מחלה שהיה לך, והוא היה אומר לך, יש לך סיכוי להינצל באמונה, ואם תאמין שתהיה בריא, תהיה בריא, ויש לך כמה שנים, אתה היית נשאר חי. עצם המחשבה שנלך ללכת, אתה תלך. רבי נחמן, כוח המחשבה. לכן אני מבקש פה מכל אחד ואחד, עם ישראל היקר והאהוב, אתם חיים פה באשדוד, יש לכם פה טילים, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, בזמן הזה שיש טיל, בוחן אותך. את מאמינה בי? במי את מאמינה? את מפחדת? או שאת קוראת שמה ישראל ויודעת שאני אציל אותך? אומר הרמב״ם, בזכות האמונה, בזכות התקווה, בזכות הידיעה שהשם שומר עליי, השם לא יאכזב אותך, הוא ישמור עלייך. אם אנחנו, אפילו החיילים, אני תכף אקריא לכם מה כותב הרמב״ם בהלכות מלכים, בפרק, בזין, שם חף בסוף, הלכה האחרונה שם. רק באמונה ללכת. אמונה זה גאולה פרטית וכללית, אמונה זה גאולה אישית, פיזית, רוחנית ונפשית. תאמין. לא תאמין, תפחד, תיפול בקרב. אנשים מהבעלה של ההזקה מתו מדום לב. מהפחד שרצו לאיזה מקום, קיבלו אירוע מוחי. נפלו, מתו. הבעלה והפחד הורגים יותר מאשר הסכנה המרחפת. כי הסכנה הכי גדולה לפי הרמב״ם זה הפחד, הלחץ. אל תפחד, אומר השם. אל תפחד בני. אל תירא, ישראל. אל תירא. אל תפחד, גם לא מאריה, גם לא מטיל, בטח לא מחמאסניק נאצי מתונף. אל תפחד. אני השם שומריך. לכן יש לדעת שמזדעזעת הארץ, שיש זעזוע כזה, זה עת פקידה לישראל. זה ממש רגע לפני לידה. השאלה אם אנחנו מאמינים שיבוא משיח או לא. מאמינים שהמשיח גואל אותנו או לא. כי אם לא מאמינים, הוא לא יבוא. אתה רוצה להיגאל, תאמין שיהיה גאולה. אני אומר לכם, זמן הגאולה התחיל כבר. השאלה אם אנחנו מוכנים ורוצים. הרבה אומרים לי, מתי הוא יבוא? ויש כאלה שאמרו לי בנתניה, בשיעור של שום. אני מפחד שיבוא משיח. אני אומר לו, למה? לא נראה לי שאני מוכן. אז תהיה מוכן. תהיה מוכן. אם לא יבוא משיח, תראה כמה צרות יש. עד שהילד לא יוצא מהבטן, הצירים של האמא גומרים אותה. אישה חשלום לא עלינו, יכולה להיפטר בזמן לידה, לא עלינו. קרו מקרים שאישה בזמן לידה, לא. אומרת הגמרא הקדושה על התורה, רחל, אמא קדושה, יוצא מן הבנימין. מחזיקה אותו לשנייה, מסתכלת והולכת. לא עברה את הלידה. לא שרדה את הלידה. אנחנו בזמן עכשיו לידה. צריך להיות מוכן וראוי לה. כמו שאמר אריאל מקודם על מצרים, בואו תראו מה כתוב. וחמושים יצאו ישראל מארץ מצרים. בספר, בשלח, פרשת בשלח, מביא רשי. אומר, מי יצא? אתם לא תאמינו. מי יצא ממצרים?
יש כאלה שחשבו שמצרים מצאו רק הצדיקים, רק הקדושים. לא אומרת התורה, זה מחלוקת, אחד מ-50 יצא, אחד מ-5, אחד מ-500, לא ניכנס לזה. אומר, היו גם שמתו במצרים, מכת חושך, מתו. אומר, למה הם מתו? לא בגלל החושך, בגלל שלא האמינו שהם יצאו במצרים. בגלל שלא האמינו שהם יצאו, הם מתו. אומר, מה הראיה? מאלה שיצאו ממצרים. מי יצא ממצרים? אומר, היה לקוט שימוני, אומרת התורה, כל מי שהאמין ביציאת מצרים, יצא ממצרים. אפילו מי שעבד, עבודה זרה. זאת אומרת, כן? עובדי עבודה זרה. אתה יודע, להגיד את השם, דתן ואבירן, זה לא שמות של איזה... אומרת התורה, עזוב, שבט דן. התורה אומרת שהיה להם את פסל מיכה, פסל עבודה זרה. זה כמו להגיד עכשיו, להבדיל, כן, אבל בודה. הם יצאו ביציאת מצרים. אומרת התורה איך? אנשים שלא שמרו שבת, שלא הניחו תפילין, שלא זה, שלא פה, שלא... איך הם יצאו ממצרים? אומרת התורה בזכות האמונה שלהם. הם האמינו שהם יצאו. הם האמינו, השם יוציא אותי. האמינו, אמנת? אני יוציא אותך, אומר השם. יש עכשיו הזקה. נכון, השתדלות. עשינו השתדלות. מרחב מוגן. 10 דקות אחרי זה, שהרסיסים ייפלו איפה שיפלו, עכשיו תיצאו. אז תה שתדלות, לא טמבל, יש לו אדום ברמזור, בא מסעית ואומר, אני עובר, אם השם רוצה יציל אותי. לא, זה טמבל, זה צריך לקפוץ מבריכה, סליחה, לבריכה מגובה 10 מטר שאין שמיים. באמת, הוא לא נורמלי. זה חוסן, נכון? כתוב נשמרתם, למה? אמונה, אמונה, אבל מה? השתדלות, השתדלות. מה ההשתדלות? אני הולך למרחב מוגן, אני הולך לממד, אני לא יודע, אני אין עכשיו מרחב, אני שם את עצמי באיזה פינה, ולא עומד ככה, נו, אבל לא, זה טמטום. אבל לא משנה לאן אתה הולך ואיפה אתה במגננה שלך, אבא, אני יודע שלא יקרה לי כלום. אבא, אני יודע שאתה שומר עליי. ילד שאומר לאבא שלו, מי אתה? מה אתה? אתה כלום, אתה חלשלוש, לא תוכל לשמור עליי? אבא לא ישמור עליו, כי הוא חלשלוש. אבל ילד שאומר לאבא, אבא, אני מאמין בך, שאתה תמיד תשמור עליי, אבא זה מהאחריות שהבן שם עליו, הוא ישמור עליו. על אחת כמה וכמה אבא של כולם. אבא שיש לו את הכוח לעשות בעולם הזה כל מה שהוא רוצה כעולם שלו, כי הוא בורא עולם, מנהל את העולם, אחראי על העולם, הוא זה שאנחנו רק בובות הלכותיים כאן. קהל קדוש, אשדוד, אמונה, אמונה בקדוש ברוך הוא. ומי שמאמין ידוע לא מפחד. כי המאמין לא יפחד. ואם מאמין הוא ודאי הוא שינצל. כי מאז שיצאנו מארץ מצרים. אומרת התורה, הקדוש ברוך הוא מראה לנו נפלאות. מצאתך מארץ מצרים. מהזמן שיצאת מארץ מצרים. הראינו נפלאות? מה, מהזמן שאתה ואני וכולם יצאנו אבות שלנו ממצרים, מאז היו נפלאות? לא, אומרת התורה, לא. היציאה מארץ מצרים זה כי אנחנו הראינו להשם נפלאות. איזה נפלאות? שאנחנו מאמינים בך, אבא. אתה אל, אל נורא העלילה. עם צילנו מחילה, בשעת הנפילה. נופל אבא, הוא לא ייפול עליי. למה אני מאמין בך, אבא? אתה לא תפיל עליי. מי יכול עליי? עירום ועריה. ואתה מאמין בי? כופר, מומר. שמאל רדיקלי. הולך עם פסל על הראש. ואתה יודע, יש השם שמציל אותך בשעת צרה. אומר השם, אני אציל אותך. אתה מאמין בי. שמצוות האמונה היא מצווה עיקרית, במיוחד בשעת הגאולה, ובשעת השמד. אתה מאמין בי, אומר השם, אני לא אחזב אותך. מי פה זוכר את מלחמת המפרץ?
רבי יצחק, זוכרים? אני הייתי, אני הייתי ילד בן 9.5, צעיר, כן? הגדולה ואני בכמה חודשים. מה, היית, בטח היית, בטח זה היה פעם יחידה שהפסדת. וואי, וואי, רבי יצחק. בואו, בואו, תקשיבו, אני בתור ילד בן 9, היינו קונים, קנינו את הסלוטאפ הזה, המיוחד, החום. המסקנטאפ הזה, שהוא לא חודר ממנו, יעני ביולוגי כימי. אטמנו את החדרים, היה לנו חדר, חדר שינה שלי ושל אחי סבי, היה החדר האטום, אח שלי סבי היה בן 6, אח שלי, חן, הקטן, היה תינוק בתוך הקופסה הקטנה הזאת, הייתה קופסה קטנה לתינוקות. אחי חן היה תינוק בן חודש, חודשיים, היו מכניסים אותו כדי שאם ייפול, כולם אמרו שיהיה פה טיל כימי ביולוגי. והטיל הכימי הזה, פתחו ברזים בכל הארץ, למה? שאם יהיה טיל כימי להעיף את הכימיקלי עם המים. היה פה, אנשים קנו, סגרו, ואז הגיע, זה היה נחש צפה וזה, ואז הגיע הזקות הראשונות, אני פעם אחד, אמא שלי באמצע מקלחת שקלחה אותי, היה הזקה, ישר רצנו לחדר, 39 טילים, אני לא טוען, נפלו כאן. אף יהודי לא נהרג. היה אחד שמת במלחמה הזאת, מת מהתקף לב מהפחד של האזעקה. וזה לא טיל פצמר. לא. זה וואחה טיל מעיראק. עיראק זה לא פה, אשקלון. זה לא עזה. עיראק זה, וואו, זה מרחק. זה רק הדלק, זה הברזל ש... 39 טילים. שום טיל לא פגע באף אחד. אחד שמת במלחמה הזאת, מלחמת המפרץ בשנת 91 למניינם, זה היה אחד מבוגר שקיבל את כיף לב מהפחד של האזעקה. כן, כן. פטריוט, פטריוט. פטריוט, כן, כן. מלחמת ששת הימים. איפה אתה היית, רבי יצחק? בגרוזיה. ששת הימים, אתה יודע מה זה? זה היה מלחמה שאין לך מה לעשות, לרוץ לים, להתחיל לשחות לניקוס ורטיס. זהו. או לגליקריה בזמנו עם הגיטרה, לבוא להגיד לה, בוזוקי, שמובוקי, אין לך לחזור לשום כלום. אין לך מה לעשות. מלחמת המלחמות. לא, סטלוס חיכה לאורן חן. רבותיי, עברנו הרבה מלחמות, אהובים שלי. ועם ישראל חי. למה חי? לזכות האמונה. רבנו יונה כותב, לא תירא מהם. אל תפחד מהם. גם אנשים שנוסעים לאיזה מקום היום, נסעתי לאופקים, מחסומים בדרך, הייתי בכביש, בדרך לאופקים לבד, מולי, כולם בורחים משם, שאתה בורחים מולד. נסעתי, יש שם אנשים ברוך השם, נסעתי, בדרך לאופקים הייתי לבד על הכביש. אומר הקדוש ברוך הוא, אם הייתי נוסע בפחד, מהפחד הייתי עושה תאונה, מהפחד הייתי נכנס באיזה עמוד, עכשיו הייתה אזעקה, מהפחד הייתי קבל דול, לא יודע מה. אומר השם, אתה, בפחד אל תעשה. אני גם אומר את זה, אמרתי לחיילים אתמול איפה שהייתי ממוצב בצפון, לא יכול להגיד איפה. הם אמרו לי שיש מצב שהם נכנסים, ככה אמרתי להם, תקשיב, אני מבקש לך דבר אחד, זה רמב״ם מפורש בהלכות, בעניין של מלחמות, רמב״ם מביא את זה מפורש, ביקשתי מהם. אמרתי להם, אני לא רוצה להגיד לכם שלא תשמעו ממני, תחשבו שזה קשה, תפתחו רמב״ם, הלכות מלכים, פרק ז', תעברו על כל ה-20 סעיפים האלה, בסדר אהובים שלי? רבנו מה חשוב שם, אין זמן, אני אמרתי, תקשיבו, אל תיכנסו למלחמה בפחד. למה? אני לא רוצה להגיד, אל תיכנסו לפחד. אתם, אם אתם מפחדים, עדיף, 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 תגידו למפקד, המפקד, אני מפחד, ותצא. אל תיכנס. אל תיכנס, כי אתה אחראי על עוד אנשים כפרה עליך. אתה מהפחד, אל, הרמב״ם כותב, אם יחשוב על אשתו ועל ילדיו, לא ייכנס למלחמה. לא, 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 אל תיכנס למלחמה. אל תיכנס למלחמה. אני אומר לאנשים, לחיילים שלנו, אמרתי, שנכנסים, שאני יודע שהם לא רק בגבולות עומדים, יש מצב, אמרתי לו, כפרה עליך, יש לך אישה וילדים, אל תחשוב, תחשוב רק
איך אני אנצח ואיך אני מקדש שם השם. זהו. ככה כתוב. ככה כותב הרמב״ם. ככה כותב. וכל הנלחם. אני מקריא לכם רמב״ם, הלכות מלכים, זין, חף. זה הסעיף האחרון שם. וכל הנלחם בכל ליבו, בלא פחד, ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, הוא אומר, אני אקדש שם שמיים, אני אף אחד לא יגע לי בעם שלי. מי שירצח את החברים שלי, ויתווח בחברים שלי, וייתן טיל לחברים שלי, אני אגמור אותו. אני הולך לעשות קידוש השם. אני הולך למחות את זכר המלאק. מובטח לו! תגידו את זה לחיילים שאתם מכירים. כל אחד פה שמכיר חייל, כל חייל שיושב פה, תגידו את זה לחיילים שנכנסים לשם. תראו מה אני קורא לכם, רמב״ם, רמב״ם, הנשר הגדול, קודש קודשים, כותב, כל מי שנלחם בכל ליבו, אין לו פחד בלב, נכנס בלי פחד, ותהיה כוונתו לקדש שם שמיים. אומר, מובטח לו שלא יימצא נזק, ולא תגיעו אליו רע, לא תהיה לו רע, ויבנה לו בית נכון בישראל, ויזכה לו ולבניו עד עולם, ויזכה לחיי העולם הזה, ולחיי העולם הבא, שנאמר, כי עשו יעשה השם לאדון, כל הפסוק שמובא שם, יהיה עליך. אני אומר לכם, זה לא רק לחיילים, כן? כן, בהמשך הפסוק, ורע לו אותי, מצא בך בהמשך. אני אומר לכם את זה, הנה פה מפורע, אני אומר לכם את זה פה בבקשה מכם, לא רק לחיילים, גם לנו. כל מקום שאתה הולך, תמיד לך, אני אקדש את שם השם. אני הולך עכשיו לחיילים, אני לא הולך לקדש שם שמיים. אבא, אני הולך לתת להם כוח למה שהם עושים. ואני הולך באמונה, אבא, אין מה לפחד. אף אחד לא יכול עליי. אומר הרמב״ם, זה מובטח לחייל, מובטח לך אזרח, מובטח לך ששומעת הזקה באשדוד, באשקלון, בכל מקום, לא יהיה לכם נזק. יהיה לכם רק טוב. כי זה הניסיון של הגאולה האחרונה, זה הניסיון של הגאולה. מה הניסיון של הגאולה? אמונה. במי אתה מאמין? במי אתה בוטח? ממי אתה מפחד? איך אומר שיר השירים? תשורי מראש אמנה. לא. אומר השלה הקדוש, אל תקרי תשורי מראש אמנה. תקרי תשורי מראש אמונה. יש טיל? תשיר עם הילדים. אזעקה, צבע אדום, תשיר איתם, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, תשירו. אתה תראה שהקדוש ברוך הוא לא מפסיק אותך בשירה. אולי המוזיקה יכולה לעצר באיזה מקום, השירה שלך לא תיפסק. כי בזמן שמחה, בזמן שאדם בשמחה, הקדוש ברוך הוא לא מפסיק אותו. אפילו הוא אדם מגמגם, לא יכול להגיד מילה אחת בשתי דקות. לוקח לו להגיד מילה שתי דקות. איך שהוא מתחיל לשיר? הוא זורם. כל מגמגם שהוא שר, עובר הגמגום שלו. למה? כי בזמן שמחה אני לא יכול לעצור את השמחה שלכם. הוא גם ילד ששר, קריאת שמע, ילד מגמגם, בזמן קריאת שמע. לא מגמגם. תשורי מראש, אמנה. אמונה. תשיר אומר השם. זה יציל אותך. כל מישורי חייל, ללמד אותו לשיר, לשמוח, לשיר. אתה רואה עכשיו את כל החיילים בגבולות, שרים שירים, שמחים. גם שנכנסים לשיר, לשמוח. הקדוש ברוך הוא בזכות השירה והשמחה, בזכות האמונה, יוציא אותם לשלום את כולם. אמן. רבנו יונה כותב, אשדוד, לא תירא מהם. אפילו כי תצא למלחמה על אויביך. אומר, אם תשים את השם בלבבך, יושיעך השם. שים את השם בלב שלך, אבא, אתה שומר עליי. אבא, אתה מגן עליי. כשאדם עכשיו לוקח שומר לידו, אשתי, עכשיו הייתי בלוס אנג'לס, אצל איזה יהודי מתוק, ויש לו שומר ארמני. אז שמעתי שם אנשים מדברים, אז אמרו לי, וואלה, הוא שומר, עושה את העבודה, מה זה עושה את העבודה? הוא אחד, כזה, אתה יודע, שתבח שם הולד. עכשיו, אני אמרתי, בלב שלי, הם יותר בטוחים שהשומר הזה שומר עליהם, נכון? הם מאמינים שהוא הביא את השומר, שלא במשכורת, שישמור עליו, הוא מאמין שהוא שמור עליו. לנו אין פה שומרים. גם הוא שיש לו שומר, צריך עוד שומר. ולנו שאין שומרים, צריכים בטח שומרים. כולנו צריכים שומרים. כי כשאתה יש לך שומר, אתה בוטח בשומר שלך שהוא לא... הוא ישמור עליך. וזה אתה גם מוכן לשלם לו. אומר השם, למה אתה לא מוכן לשלם לי שאני אשמור עליך?
למה אתה לא משלם לי שנשמור? אתה מוכן לשלם לארמני? למה לי אתה לא משלם שנשמור עליך? אומר השם, אבל יש כאלה שהם משלמים לי שנשמור עליהם. מה התשלום? תאמין בי. זהו. זהו, תאמין בי. תאמין בי. אל תביא לי כסף. אבא, איפה אני צריך... איך אני... להעביר לך בבית, אבא? אין לי אלו. אומר השם, אין לי מספר בבית. אז איך אני אעביר לך, אבא? אני מוכן, אני רוצה שתשמור עליי. אומר, תאמין בי. תאמין בי. זה אתה משלם לי. ואני שומר נאמן. אני לא סתם שומר, גם לא שומר חינה. אני שומר שכר, אני. למה? כי אתה שילמת לי שאני אשמור עליך. אלה שלא מאמינים בי, אני שמרתי עליהם בחינם. אני לא חייב לשמור עליהם. אבל אלה שמאמינים בי, אני שומר שכר. למה? זה שילמו לי לשמור. תאמין בי. אסור לפחד, אסור לפחד. אסור לפחד. כי מי שמפחד נתפס. אני אשאל אתכם שאלה, רגע, ליאדוש, אל צלם את הקהל בזמן שאני שואל, שלא ייפלו פה אצל השוטרים. למרות שהשוטרים עכשיו עסוקים בדברים טובים, ברוך השם. אין שוטר אחד של תנועה בכביש שעוצר מישהו, שתבר שמולד. שתבר שמולד. כן? אבל דם היפה בעם ישראל, שבחור קיבל בשישי לעשירי, ביום שישי בבוקר כנס, אמר לו, כך לתרופות, כך. כך שלך לתרופות, אמין. בשמיני לעשירי, הוא רואה שוטר, כפר עליך לקנות לך משהו, אחי, רוצה משהו, איפה התרופות? התרופות היו בשישי לעשירי. בשמיני לעשירי, הוא מביא לו מתנות, למה? כי היה שביעי לעשירי, לצערנו. בשישי לעשירי, חמישי לעשירי, ימלשין. ימלשין, אין בכם אמונה, ימלשין. יעוקר ישראל, יפושע. פושע על מדים, ימח שמך, השם ייקח אותך מלשין. מלשין, אתה בן של אמא שלך, אתה יא מלשין. יא חתיכת מלשינון. יא 1-0-0, יא 0. אחרי השביל העשירי, חיים שלי, צריך משהו כפר עליך? מפוק שלך גם אני. חסר לך משהו כפר עליך? בא לתחנת דלק, רואה שוטרים, אני משלם עליו. מה קרה? היה השביל העשירי. היה השביל העשירי. היה שביעי לעשירים. תענו לי בכנות. היה פה מישהו, אל צלם אותם לי. צלם, אל תתביית עליהם. היה פה מישהו פעם נסע בלי רישיון בכביש? רבותיי, אני לא מלשין. בלי רישיון? בשלילה, כן, בלי רישיון. טוב, שאלה לכל שרימו ידיים. שוטר עובר לידך. אתה מפחד יותר או מפחד פחות? או לא מפחד? אמת! ואתה יודע שאתה בלי רישיון. מה לב? היד? איזה לב? אתה מחפש פנייה, כאילו, איזה לב? אתה מחפש את החנה, ואתה גם פעם ראשונה בחיים, אתה מהבב ימינה עם שתי ידיים. נכון, אתה רואה את הסבתות האלה, בת 70 שיושבת ככה על הזכוכית? ככה אתה בלי רישיון שוטר ליד. מה קרה? אתה מפחד. דעו לכם, אחד הטקטיקות של שוטר לזהות אותך בתור חשוד, זה כמה אתה מפחד ממנו בכביש. יש כאלה, רואים שוטר, הוא נוסע על 60, מותר לו 90. 60, השוטר עוצר אותו ישר. למה, יא טמבל? אם היה לך רישיון, היית נוסע על 90, אפילו על 100. למה, היית מראה לי שמה, נו, אני עוצר אותך. אין לי פה עכשיו אקדח, אתה לא עברת על מהירות כזאת זה... כאילו, מה אני אעצור אותך? אתה יודע שיש לך רישיון, אתה מראה לי, אני אומר לך פעם בסע יותר ליד, חיבוק, נשיקה, צ'או צ'או, ביי ביי, מי אמור, דסוידניה, ביי, הלך! אבל כשאתה יודע שאתה בלי רישיון, ושוטר עובר, ואתה מזהה שוטר תנועה, סקודה 2023, אתה כזה, אתה כל שנייה גם מסתכל כזה, שלום, כזה, אח שלי, כזה זה אח שלי, השוטר יש אומר, תעצור בצד. פחד, מה הפחד עושה? מסגיר. אתה רוצה לא להתאפס? אל תפחד. אומר הקדוש ברוך הוא ידע כל בריאה, לומר, לזכור ולדעת, שומר השם על מי שמאמין בו. השם שומר עליו. אמת, הוא לא פחד. הוא קפץ למים ואמר לקדוש ברוך הוא, הגיעו מים עד נפש. אתה רוצה שאני אמות? אני לא אמות, אני קפצתי מהנעם הזה, תוציא אותם, תפתח את המים, תעשה מה שאתה רוצה, תוציא אותם. הוא לא פחד, אם היה פחד לא היה קופץ, אהוב שלי. צדק, אתה צודק ב-100%.
לכן קהל קדוש, אני לא יודע אם אתם יודעים, יש גמרא במסכת ברכות, כן? אומרת הגמרא, הלל, הלל, שמע אזעקה, כן, בשפה שלנו שמע אזעקה ונפילה. בום! ונשרף בית. אמר לחבריו, זה לא בביתי. אמרו לו, מה? עשן מהרחוב שלך. אמר להם, לא היה שמח שזה היה אצל מישהו אחר. אמר להם, אך זה העשן הזה, השריפה הזאת, לא בביתי. אמרו לו, הילה, לך אתה יודע. אמר, כי משמוע רע, לא יירע. יש אנשים שומעים תאונת דרכים בכביש אחד, והבן שלו אמור לעבור שם לפני 4 שעות, לפני 5 שעות, היום, ישר שומע כביש אחד תאונה, זהו, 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 בטוח זהו. ישר טלפון, עכשיו הוא לא ענה לשתי דקות, כי הטלפון באותו בתחנת דלק בכלל. זהו, אני מתה, זהו. היא תמות רק מזה שהיא פחדה. אומר הלל, לא יירא רע. אני שמוע רע יודע, גם אם יש רע, לא אצלי, למה? השם לא יעשה לי רע. הוא לא יכול, הוא לא צריך לעשות לי רע, מה פתאום? הוא לא עושה לי רע. הבוטח בהשם, חסד. יסובבנו. חסד זה דין? זה הפך מדין. חסד זה רק טוב. מתי יהיה? שאתה בוטח בי, אומר השם. מי, מי, מי? אפילו רשע. אפילו הרשע שברשעים, ארור שבארורים, כי ארור הוא מי שלא מאמין. אבל מי שמאמין, ברוך. שומר עליו. אם אתם אוהבים את עצמכם, את קרוביכם, או שתשלחו להם את השיעור הזה כשיצא, או שתלמדו אותם להתחיל להאמין. גם את החיילים, אתם רוצים להציל אותם, לעזור להם? דברו איתם על אמונה. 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 אני אספר לכם מה שתודה חיים שלי, דוידצ'יק. רבי דוד האהוב שלי. מגיע לו מזל טוב, נולדה לו בת. מגיע לו מזל טוב. ברוך השם, הגרוזיני הזה נהיה אבא, ברוך השם, משתבר שם. אתה יודע מה זה ילדה נולדה לאבא גרוזיני? ילדה שנולדה לאבא גרוזיני, זה מתנה לכל החיים. אך, השתבח שם מולד. תשאלו את הילדים של רבי יצחק, יגידו לכם. גל קדוש, בואו תשמעו משהו פלא, פלא. אתה תהיה סבא, בעזרת השם, אני ודאי לי, בקרוב. אני אבוא לקבל ברכה ממך, כפרה לך בזה, בעזרת השם. אתה החם שלך, החם של, בעזרת השם, החם שלי, הבת שלך, בעזרת השם, תזכו לשבת סנדקים על הנכדים שלכם. אני יודע, מתוק, ראיתי אותו. אין, אין, גם איש צבא, השתבח שם מולד. בואו תשמעו פלא מהרב חיים מוולוז'ין היקר. הוא יום אחד ישב בלילה, תשמע, תשמע. דוידצ'יק, תשמע. יושב בלילה ככה, ככה, ככה מביאים רבותינו. ישב רבי חיים וולוז'ין על הסטנדר, ישב על הסטנדר שלו, ככה יושב. והניח ראשו, ככה הניח את הראש, תחיל לחשוב על איזה קושייה. והקושייה הייתה על עניין של ביטחון. סביבו כל התלמידים שלו, לפתע אמר להם, אין לנו מספיק ביטחון בהשם. למה? אין, לפי מה שכתוב פה אין מספיק ביטחון. אמר להם, תגידו לי, מה השעה? אמרו לו, רבנו, אין לנו שעון. אתם לא יודעים מה השעה? לא. אמר להם, רק שתדעו לכם, אין לנו מספיק ביטחון. מה השעה? רבנו, אין שעון. אתם לא רוצים לדעת מה השעה? היינו רוצים רבנו. אתם כנראה לא רוצים מספיק. למה? כי אין לכם שעון. אין לנו מספיק ביטחון. ככה אמרו לי, אין מספיק ביטחון. רבנו, מה זה אומר? אם היה לכם ביטחון, היה פה גם שעון. ואם היה לכם ביטחון, היה פה גם שעון מזהב. אנחנו לא מספיק בוטחים בהשם. כי אם שאלנו מה השעה ואין לנו שעון, ואנחנו לא מספיק מאמינים שצריך להיות פה שעון, אין לנו ביטחון. שלוש דקות שלמות הוא בוכה שאין לנו מספיק ביטחון. סגר את הספר, הביא רבנו בחיה. התחיל ללמוד ביטחון. מה שצריך להיות לי, יהיה לי. מה שמגיע לי, אני אקבל. מה שלא, לא. ביטחון. טאטא. חדרו בביטחון 3 שעות. הגיע 5:30 בבוקר לפני התפילה. נכנס חייל על מדים. שלום. איפה הרב?
שם לומד. הוא היה אוהב את החיילים, קורא להם. אמר לו רבנו, אתה יודע, אני הבן של פלוני, אבא שלי, העשיר הזה, כן. רבנו, אל תשאל מה קרה. אמר לו, מה קרה צדיק? אמר לו, אבא שלי שילם לרוסים סכום גדול של כסף, שישחררו אותי מהצבא. באתי לקבל שחרור. בזמן שקבעו לי, עם מי שקבעו לי, כנראה היה בן אדם שעוד דומה לי או בשם שלי, נכנס לפני, קיבל את השחרור. אומרים לי, אתה מתגייס. אמרתי, לא יכול להיות, אני משוחרר. מה פתאום, לא יכול להיות. אמרו לי, טוב, אתה לא משוחרר, אתה מתגייס. אז הוא אומר, לא נפרדתי, אבל מאבא, אמא. אז לך תיפרד. אומר, באתי אליך להיפרד, הרב. אמר לי, להיפרד ממה? אתה תחזור. אומר, לא, לא להיפרד, לא להיפרד, אני אחזור, רק להיפרד מהשעון. אמר, איזה שעון? אומר, יש לי על השעון יד, שעון יד שאבא קנה לי מזמן, שעון מזהב, אם אני אכנס למלחמה, הרוסים יקחו לי אותו. אז אני מעדיף שבמקום שהם יקחו לי אותו, לתת אותו לרב מתנה. הוריד את השעון נתן, אמר להם, אתם רואים מה זה? שיש ביטחון, יש שעון, מזהב. שאדם בוטח, הוא יקבל עד אליו מה שהוא בוטח בו. השאלה אם אתה בוטח בו. רבי יצחק, פעם באו בטרוניה, ככה באו ב... יש רבי דוד מיטוניק, קודש קודשים, רבי יצחק, אתה תשמע את השם הזה הרבה עוד, אני מאמין. אתה שמעת, בשורים שאתה תשמע ושמעת. הוא הגיע לאיזה עיר שהבית מלון היה בית מלון כזה ישן, אבל אהוב, אהבו את הבעלים. אבל לא בית מלון, יודע, עכשיו הייתי בארצות הברית, אתה יודע, מלון ישן, אז אנשים יודע שאוהבים את הבעלים או את הנוסטלגיה הבאים, אבל כולם לאן הולכים? למלון החדש. כולם הולכים לחדש, ככה, למפואר, פסיפסים על הרצפה ב-800 מיליון דולר. כן, לא אוהבים את הישן. כשהגיע הרב רבי דוד הגיע, אז הולך לאיזה מלון. באותו זמן במלון זה... היה תפוסה קצת מלאה, והחדר הקבוע של הרב היה תפוס. מי שהיה שם היה איזה סוחר, שבין לבין עיר, שהוא הולך בין עיר לעיר, הוא היה סוחר. אז הוא ישן שם, אז דפקו לו בדלת, שומע, מה נשמע צדיק, וזה בסדר, תגיד, אתה איש אמונה, נכון? אמר לו, כן, בדור. שומר תורה מצוות? אמר לו, ברור, מה? אמר לו, אתה יודע מי זה הרב דוד מיטוני? בטח. אז אם אתה כל כך מאמין ואמונה וזה, הוא צריך להגיע לחדר הזה, אתה יכול להתפנות? אמר לו, בשביל הרב, ברור. וואי, תודה, אבל למה? זה החדר הקבוע שלו. אין בעיה, בינתיים אני מתפנה, מה? תנו לי חדר לידו. מה? תן לי חדר ליד. למה? אני מעריץ את הרב הזה, אני קורא את הספרים שלו, אני שומע את הדרשות שלו, ואני רוצה לדעת גם איך הוא מתנהג כשהוא בחדר לבד. טוב, ביררו, שמה ביררו? אין בעיה, רוצה את הרב, ילד הרב יש קירות, מה? הרב הגיע, הוא הולך לחדר ליד. עכשיו, זה לא קירות של פה, זה קירות של רוסיה, פעם. שאתה עושה, שומעים צד שני יותר חזק. כן, ברוך השם. כן, אדם קם מהמיטה, אצלך המיטה רועדת. ככה זה היה. כן, עד היום יש כאלה בתים בנלצ'יק וזה, הייתי שם. מישהו קם בבוקר, השכן מלמטה, לא צריך שעון מעורר בן פורת יוסף. כן, השתבח שם מולד. לא עובר כמה שעות, בעל המלון עולה לרב, הרב, או צדיק, הרב יברך אותנו, בואיך והצלויך, אומר לו הרב, אפשר לשאול שאלה, כן, הרב לא הולך לנו במלון, אנחנו לפני פשיטת רגל, מה, פתחו פה חדש, והרב, ממש, הרב, ממש, על הפנים, הרב, גם רוב הזמן המלון ריק, איך שהרב הגיע, הגיע מזל, אבל הרב, מחר ילך, אנשים ילכו, הרב, מה עושים? אמר לו, אתה רוצה ברכה? אמר לו, כן, אמר לו, יש לך חסכונות? אמר לו, כן, כמה? אמר לו, משהו כמו 200 זוזים זהב. אולי יש יותר? אמר לו. אמר לו, לא, לא, 200, אולי פחות הרב. יש 200? אמר לו, אני צריך לבדוק. אמר לו, אם יש 200, אתה רוצה ברכה, תביא לי את כל ה-200. הרב, אבל זה האחרונים שלי. אמר לו, גם אם יש 201 או 212 או 300, תביא לי. אל תשאיר חסכונות בבית, אני אשמור לך. מה זאת אומרת הרב? אמר לו, אתה רוצה ברכה? תביא לי את כל מה שיש לך. מתנה הרב? ודאי מתנה, מה אני? הלך, היה בעלם. ההוא הסוחר ליד אומר,
זה הרב שהרצתי, איזה נוכל. לא, לא אגיד, לא רוצה להגיד נוכל, אבל יש לי חשד פה לנוכלות. הרב, תקשיב, רבי, הגיע הביתה. אומר לאשתו, אשתו, תקשיב, אנחנו נביא ברכה. הרב דוד מתו, אמר ככה וזה, אמרה לו, אבל זה החיסכון שלנו. אם לא זה, אנחנו מפורקים. אם הוא לא נסגר, אנחנו על ידי זה חיים. אמר לה, אבל הרב אמר. אם הרב אמר, ניתן. הגיע נתן. יום אחרי הדרשה שלו, בבוקר הוא קם, יוצא, אומר לבעל הבית, תראה, בזמן שהקדוש ברוך הוא יטיב איתך, פה תעשה דיר של עזים, פה תעשה רפת של פרות, פה תעשה רובה של סוסים, פה תעשה את זה, פה תגדל ככה, פה תגדל ככה, ויהיה לך גם מלון וגם ברכה. בסדר צדיק שלי הלך. ההוא, הסוחר גם הלך. אחרי כמה שנים, הסוחר עוד פעם עבר במקום, קצת התרחק מהרב. לא מתאים, רב לוקח את החיסרון. זה באמת לא מתאים, כן? הגיע לבית מלון, הבית מלון נוצץ, אורבות סוסים, פרות, דיר, מה לא היה שם? בר כשר, לא, סתם צוחק. מה לא... בא לבעל הבית, אומר לו, תגיד לי, אני חייב לשאול אותך שאלה, אני ישנתי ליד הרב לפני 4-5 שנים שהייתי פה. אני שמעתי שהוא ביקש לך את כל החסכונות שלו, מה, מה? זו הייתה הברכה שלך? הוא אמר לו, כן. אמר לו, מה, 200 זוזים מביא לך את כל השפע הזה? אמר לו, כן. אומר לו, אם ככה גם אני אלך להביא לרב. אמר לו, לא, לא, אתה לא מבין. זה היה 200 האחרונים שלי. אני אתן לו גם את האחרונים שלי. אמר לו, לא, לא, אתה צריך להבין איך הרב עשה את זה. מה עשה? אמר, לפני שנה, שנתיים, הרב חזר אליי והחזיר לי את 200 זוזים. אה, הוא גם מחזיר? אמר לו, כן. אז למה הוא לקח? הוא אמר לי, בזמן שהיה לי 200 זוזים בצד ונסתמכתי עליהם, לא היה לי אמונה בהשם. בגלל זה לא הלך לי. אבל בזמן שהבאתי לו את כל מה שנסתמכתי עליו, ונשאר לי להסתמך רק עליו, הכל קיבלתי. אז שקיבלתי הכל, הוא החזיר לי את 200. שאנחנו נסמוך רק על השם, יהיה לנו הכל. שנאמין רק בו, הוא ישמור עלינו. שנבין שהכל ממנו, נדע שהכל לטובה. גם אם זה נראה לא טוב אריאלוש, זה לטובה. כי כל מה שהשם עושה לטובה. במי צריך להאמין? אתה יכול להאמין מי שאתה רוצה. מאלה, לא, לא מאלה פה, אבל מאנשים אתה תיפגע. מהציבור אתה תיפגע. לצערי, מהכי קרובים אליך אתה נפגע. מהכי קרובים אתה מקבל סכין בלב. מהכי קרובים בסוף בוגדים בך. אלה שאתה נתת להם את הלב שלך, קוראים לך את הלב. אלה שאתה חלקת איתם את החדר שינה שלך. בוא תישן אחי. מביא לך אורחים ואורחות הביתה. אנשים שאם לא היית עוזר להם, היו מוצאים אותם מהבית. בסוף מי יוצא עליך ומלכלך עליך? אלה שאתה הצלת אותם. אלה שבאת להם מקום לישון אצלך. אלה שהאכלת אותם, משאירים אותך רעב. אבל יש אחד שלעולם לא שוכח טוב. משלם טוב על טוב. משיב גמול. זה הקדוש ברוך. מהיום אחרי השיעור הזה אשדוד, אנחנו מאמינים רק בו יתברך. ישועת השם, קרף עין. תאמין רק בהשם. בטח בהשם, רק בהשם. איך אמרו כולם? Never, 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 the Holocaust don't, בשפה שלנו, אף פעם השואה לא תחזור. איך פעם אמרו? ואני אומר את זה לחיילים שלי, לחיילים שאני אוהב. אני אומר להם, אתם יודעים שפעם ראשי צהל אמרו, כל עוד יש צהל לא תהיה שואה. איך פעם אמר ראש ממשלה? כל עוד אני בממשלה, שואה שנייה לא תהיה. בזמן שלא ראינו יום של שואה. כי בסופו של דבר, אף אחד לא ישמור עלינו, אם לא הוא ישמור עלינו. אם לא השם ישמור עיר. אם השם, בשפה של התהילים, אם השם לא ישמור עיר, שב שקט שומר.
הקדוש ברוך הוא צריך לשמור על החיילים שלנו ועלינו. הם ישמרו עלינו ועל עצמם. והכל בזכות שנאמין שיש שומר אחד בעולם. זה אבא של כולם. לסיום השיעור הזה, רגע לפני שאנחנו הולכים לעשות את השבת קודש, וברוך השם, רובם ככולם היום שומרים שבת, ברוך השם, אור גדול בעולם. הכלי יקר כותב על פרשת ויצא, אין התשועה באה לישראל אלא בתחילתה של שיא השפלות. דווקא לארץ ביטננו. מיד מה קם? קומה עזרתה לנו. אומר הכלי יקר, אומר מתי תגיע הגאולה? שישפילו את עם ישראל. מה שהיה ביום שבת השפילו אותנו. תצפיתניות, חיילים, קצינים, אגדים, גמרו את כולם, טפחו בכולם, אנסו בנות, שחטו ילדים, שרפו אנשים, חטפו ילדים, השפילו אותנו. השפלה שלא דמיינו אותה. ראשי המדינה אומרים, הושפלנו, מודים אנחנו שהושפלנו. אומר הכלי יקר, מתי יבוא משיח? אומר, כי שחל הפר נפשנו, דווקא לארץ ביטננו. שאנחנו, הבושה שלנו תהיה להפר, שהגופות שלנו יהיה לרצפה, שישפילו ויבזו ויאנסו וירמסו, שנהיה על הקרקע, שנהיה על השפל, שדווקא לארץ ביטננו. הוא אומר, דווקא שם, יזעק ישראל, קומה עזרתה לנו. אנחנו נבין שאין לנו על מי להישען, רק על אבינו שבשמיים. והקדוש ברוך הוא יעמוד לנו ולזרנו עד עולם. לגאול אותנו, גאולה שלמה. כמו שאומר קו הישר בפרק פי ב', אומר יעמוד לנו הקדוש ברוך הוא מה שעמד לאבותינו במצרים. ומה עמד לאבותינו במצרים? ארבעה דברים. בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל במצרים, והם נשים צדקניות, ושלא שינו את שמם, ולא שינו את לשונם, ושהיו תולים ביטחונם בהשם יתברך. אומר, וגאולה האחרונה תבוא בזכות הארבעה האלה, אבל בעיקרם בזכות הרביעית שהיא האחרונה החביבה, והיא בזכות שתלו ביטחונם בהשם יתברך. תלו את האמונה בהשם יתברך. ובזכות זה נזכה לראות גאולה פרטית ואישית. אמן ואמן. אני אגיד לכם משהו קטן, ככה לכבוד שבת קודש. זה לא חלק מהשיעור שלי היום, אבל אני אגיד לכם את זה משהו, קצת פלפולים שבבית מדרש אנחנו... בגמרא בסנהדרין כתוב דבר, משהו שקשה להגיד אותו פה, כי עכשיו זה הסבר רחב מאוד. אבל דווקא לחתן של רבי יצחק, אני רוצה להקדיש את החידוש הזה, כי מי שמחדש חידושים, הוא נקרא זכר, תכף אני אולי גם אגע בזה, לא השיעור שלנו, אני פשוט רוצה את התענוג הזה, את הממתק הזה, להקדיש לכל החיילים שלנו, בפרט לחייל הזה, החתן של רבי יצחק המתוק. כתוב, אין בן דוד בא, זאת אומרת, אין המשיח בא, עד שיבקש דאג לחולה ולא יימצא. מה זה אומר? זה אומר שמשיח לא יגיע עד שלא יהיו דגים לחולה. חולה עכשיו במיטה, רוצה לאכול דאג. היום יש מלא דגים, אוקיינוס מלא בדגים. אבל לא יבוא משיח עד שיקרה מצב שלא יהיו דגים יותר. זאת אומרת, שאלה, תראה שאין דגים יבוא משיח. זהו, ככה. פשט הגמרא בסנהדרין. כן, זה פשט הגמרא. אמרתי, זה פשט. אין בן דוד בא עד שיבקש דג החולה לחולה ולא יימצא. החולה מבקש דג ואין. או, זה ביד משיח. יש לנו קודשי קודשים בתורה. אין יעקב מביא את רבנו יוסף חיים הקדוש. הוא אומר, לא, לא. משיח לא יבוא שיהיה חסר דגים בעולם. לא, לא הבנתם נכון. הוא אומר שכתוב דג, זה מלשון דאגה, דג, דאגה. הוא אומר, עד שיבקש דאגה לחולה ולא יימצא. הוא אומר, מתי משיח יגיע? מתי שנפסיק לדאוג. מתי שיבוא חולי ונהיה דואגים. מתי שיבוא קורונה ונהיה בבעלה. מתי שנבוא זה, לא יבוא משיח. אבל אם יבוא חולי, אם בישרו אותך על חולי או על מלחמה, ואתה אומר, לא מפחד, מגיע לך לראות משיח. אם אתה חולה, ואתה מפחד מהחולי,
אתה תמות מהחולי. רוצה לראות משיח? תפסיק לפחד, תפסיק לדאוג, ואם תפסיק לדאוג, לא יקרה כלום. אמרתי קצת ככה, פלפולים, חידושים, אני לא רוצה להרחיב, כי זה לא השיעור שלנו, אבל בעזרת השם, בעזרת השם, קהל קדוש, קהל קדוש, הקדוש ברוך הוא יעצור את הדמעות שלנו. כמו שנאמר, ומחה אדוני דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי אדוני דיבר. הלוואי שהחרפה שאנחנו עכשיו נמצאים בה, הבושה שאנחנו נמצאים בה, הבושה וחרפה שאנחנו היום בה, הדמעות שכולנו בוכים, הלוואי שזה הזמן של ביאתו של משיח, כמו שנאמר, בילה המוות לנצח, ומחה אדוני, שהקדוש ברוך הוא ייקח את כל הדמעות של כולנו, את הדמעות של כל ההורים, של הילדים, וימחק את הדמעות האלה מאיתנו. אם זה התקופה הזאת, אם אנחנו נבכה ונבכה להשם שישלח גאולה ונאמין בגאולה, נאמין שאנחנו צריכים להיגאל, נאמין בביאת משיח, הדמעות שלנו יהפכו לדמעות של שמחה. הלוואי שנשמח, הלוואי שנצחק. איך קוראים לחתן? איך? דניאל. כתוב אשרי מי שבניו זכרים, ואוי למי שבניו נקבות. אתה יודע מה זה אומר? מה, יש דבר כזה בן נקבה? לידור מספיק. לידור מספיק. אתה ישר חושב על המצד. לידור די. לידור די. לידור די. ידעתם על אתם התימנים, אתם. ישר הוא בא עם הדגל. די, לידור, די. חיים שלי, לידורוש. כתוב אשרי מי שבניו זכרים, של הבן שלו זכר, ואוי למי שבניו נקבות. מה זה בן נקבה? ילד כזה שכל דבר בוכה, בוכה, בוכה. כמו אומרים, לילד כזה מה אומרים? איזה נקבה אתה, נכון? מאיפה מביאים את זה? מהגמרא. אבל בואו תשמעו חידוש יפה. בואו תשמעו חידוש של החיים. זה חידוש לכל החיילים הקדושים שלנו. שילד בא מהקרב, או ילד בא מהכיתה, או ילד בא מהלימוד, או ילד בא הביתה, והוא רוצה לספר משהו להורים שלו. אז אם הוא רוצה לחדש משהו, בזכר, איך אומרים חידוש? חידושים. אז מי הוא בן זכר, שאשרי מי שבניו זכרים? אחד שמתנהג בזכר, הוא מספר חידושים, חידושים, אנחנו ניצחנו, אנחנו היינו, אנחנו עשינו, השם היה איתנו, חידושים. ומי זה שהבן שלו נקבה? שהוא אומר חידוש בנקבה. מה זה חידוש בנקבה? חדשות. הראש שלו כל היום בערוץ 12, 13, 11, זה נקבה. זה אוי למי שבניו נקבות. הוא כל היום חדשות, קשה, יהיה, וואה. פחד, זה, לא, שמעתי, אמרו, די, לא, ופתאום מתחיל ככה, כמו שלידור אמר, בן פורה, די! תהיה זכר! תבוא עם חידושים! תבוא, אל תבוא עם חדשות, יא, יא חדשות, יא, יא, מונגולאי, תבוא לי! כל היום עם כמה זקנים בפאנלים, בני 70, אני לא הייתי נכנס לדי, איך תשאר? אני הייתי עושה, וואלה, זה האיראני הזה, אליהו הזה, איך קוראים לו? איזה, לא מטעות, הלוויה כזה ראש ממשלה. איך, איזה מתוק הוא, יאללה. בן פורת יוסף, אני רואה אותו, יש כאלה, אני רואה אותו, אני מתמלא בשמחה, אני אומר, למה לא הוא ראש ממשלה, למה? למה? אבל איזה, מה לעשות במדינה הזאת, איך הוא אמר? קומוניסטים, אנחנו מבינים מזרח ים, אנחנו לא מבינים, איך הוא אמר? סושי, מה הוא אמר שם? וואלה, מאז שהוא אמר סושי, אני מחכה לאכול סושי, לא היה לי זמן. מה זה בן פורת יוסף? אשדוד! היה לי שיעור מתוק איתכם, זה תמיד כאן פה ככה, שאתה בר שם אליי. אשדוד, אהובים שלי, רגע לפני שאנחנו יוצאים, ממש, בשלוש דקות, רגע לפני שנצא, אחרי השעה, כמעט וחצי פה, המתוקים ביחד, אין לאן ללכת. אשדוד, היום מלאה בתפילה ותורה, שתבח שמו לעד. יש היום באשדוד
שני דברים מלאים, ממדים ובתי כנסת, בן פורת יוסף. בת ים הייתי השבוע, אתה לא היית כפרה לרמה. אז בעזרת השם אנחנו נצא מהממדים רק לבתי כנסת. שנמלא את הבתי כנסת ובזכות זה בעזרת השם הממדים יהיו ריקים, מלאים באורחים שפשוט אין מקום בחדרים, לא בגלל משהו של פחדים. השתבח שם הולד. השתבח שם הולד. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש לחיילינו הקדושים והתיאורים. שיחזרו הביתה לשלום, בריאים בגופם ובנפשם. ובפרט שמואל בן תמר התמי, יעקב בן תמר התמי, שי בן יוכבת אילנית, יעקב בן חנה חני, שכולם יחזרו הביתה לשלום. שהשיעור הזה יהיה להשבת, להצלחת השבת חטופינו. ושבעזרת השם דניאל בן מרים לזרע של קודש. ושיחזור הביתה לשלום מהצבא תמיד. בתוך שער כל חיילנו. מישל בת סבטלנה, גם איש תחזור הביתה לשלום תמיד. ולהצלחת משפחת קריחלי ודברשווילי, שתהיה להם הצלחה רבה בכל מעשה ידיהם. תמיד יהיה להם מזל, טוב וברכה בכל אשר יעשו, ויעשו יצליחו. קהל קדוש, שלושה דברים. אחד, תודה רבה ליצחק ודוד היקרים, שבזכותם יש את השיעור הזה. דבר שני, תודה שהייתם ונשארתם. אני אוהב אתכם, קהל קדוש ואהוב שלי. מי שרוצה לדעת מתי אני שוב באשדוד ובסביבה, אני הרבה הרבה בתקופה הקרובה נמצא בדרום, פה אצלכם, בכלל בכל הארץ. אפילו פה אני יכול לקרוא לכם את הסדר של השיעורים. ביום שני נמצא בצפת ובמגדל. יום שלישי אני נמצא ברחובות, נתיבות ואשקלון. יום רביעי אני נמצא בדימונה, שיעור כפול ועוד מקום פרטי. יום חמישי אני נמצא בצפת ובעוד מקום פרטי. מוצא שבת הבא, תל אביב. יום ראשון לאחר מכן, חולון, תל אביב ואור יהודה. יום שני של ה-20 לנובמבר למננם, שיעור פרטי, ואז יש בית שמש ופתח תקווה. שלישי שלאחר מכן, יש נהריה ואליכין. יום רביעי, הרצליה ונתניה. יום חמישי, שכונת התקווה וירושלים לפני. מוצאי שבת שלאחר מכן, הרצליה. וזה כבר... מה השתבח שם הולד. קהל קדוש, לפני שאנחנו יוצאים ויוצאות, רגע אחד אני צריך אתכם. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה בעיר שהוא גר בה, תשמרו את המספר שאני אתן לכם בזיכרון. תכניסו לאנשי קשר את המספר הזה ושלחו מיד הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. וככה יום לפני שאני מגיע לעיר שאתם גרים בה ורשמתם, אתם תדעו שהם מגיעים. או באותו יום תקבלי עוד הודעה מהארגון שלנו. המספר להצטרפות זה 050-63-222-63. קהל קדוש, אני חוזר, המספר לעדכונים ולדעת מתי מגיעים לעיר שאתם גרים בה, שמרו את המספר בזיכרון ושלחו שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר הוא 050-63-222-63. דבר נוסף, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעיר שלו, לבית כנסת, לבית, באהבה גדולה, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. דבר אחרון, אחרון חביב. אני לא רוצה לחזור על מה שאני אומר כבר בשיעורים האחרונים. אני רק חוזר ואומר, מעודי אני אקצר. לא ביקשתי מהקהל עזרה, לא דמי כניסה, לא הוראות קבע. בחיים לא ביקשתי תרומה מאף בן אדם ואף אחד, אף פעם, ואני מתחייב פה מול המצלמות גם לא לבקש. לעולם לא. בחיים לא. הפעמים היחידות שאני מקבל עזרה זה מי שעוזר לתמוך בארגון להחזקה ומזמיני השיעורים. בזכותם אני משלם צלם, עורך, דלק, וישש, לייבים, מזכירה, גרפיקאית. עשרות אלפים בחודש הוצאות בארגון. בזכות אנשים כאלה שתורמים את הוצאות ערב הארגון של החודש, אני מצליח להחזיק מעמד בארגון הזה בלי לבקש אף טובה מאף אחד. אני היו תקופות שהעדפתי לסגור את הארגון ולא לבקש כסף מאף אחד. אחרי הכל אני, יש לי את הכבוד שלי, האישי שלי, מהמקום שבאתי ממנו, מהעדה שבה אני בא. אנחנו מאלה שאוהבים לתת ולא לקבל. מתביישים, ובצדק, ברוך השם. אבל יש פעמיים שביקשתי כן עזרה מהקהל. זה בחצי שנה האחרונה. פעם אחת ביקשתי לחתן קלה,
והבאתי לכולם מתנות ספרים, לא נשארתי חייב. זה לחתן וקלה. כן ביקשתי עזרה. לא יכולתי לסבול את זה שחיתנתי אני ילדים, וזה לא קל לחתן ילדים. ויש ילד שרוצה להתחתן ואין לו, ואני אעמוד מהצד וישתוק. לא. למען אחרים עשיתי את זה. אספתי, וברוך השם זכינו להיות בחתונה של הבחור הזה. היום זו פעם שנייה, כבר חודש כמעט שאני אוסף. הפעם לחיילים. אני מבקש מכולם כאן, מי שיכול לקבל עצמו חייל, חייל עולה לנו בין 40 ל-50 שקלים, או חיילת, אנחנו נותנים ממתקים לחיילות, סוכריות, מה שאתם לא חולמים. אנחנו חלקים תליטות דרייפית בצבע המדים, 35 שקל לפני מע"מ עולה לנו, תליטות לבנות, תליטות, מחלקים לכל חייל תהילים, מפזרים בכל הארץ. כל יום שהולכים, מפזרים, מחלקים, מלבישים את החיילים בשכפ"ץ רוחני. מי שחייל פה, אין לו זכות להשתמש ולהיות במצווה הזאת היום. למה? כי היום זה זכות של כל אחד ואחד מאיתנו לדאוג לחיילים שלנו. אתם דואגים לנו כל יום. אנחנו צריכים לדאוג לכם לפחות היום. תמיד, אבל לפחות היום. אז מי שיכול ורוצה להעביר בבית, אני אתן מספר להעברה בבית, רק לרשום בהערה לחיילים. מי שרוצה להעביר מזומן, יבוא פה לאריאל, לרבי דוד, לרבי יצחק, לאריאל יש פה. למי שרוצה פה מהחבר'ה שלי, יעביר להם. ואנחנו נעביר את זה למי שצריך. הנה היום, ברוך השם, היום רכשנו, בפעם השנייה, רכשנו תליטות ב-10,000 שח. כדי לתת לחיילים, כדי להלביש את החיילים, כדי באמת לעשות משהו שאם כבר משתמשים בציבור, להשתמש בציבור למען מצווה גדולה וקדושה, לתת לחיילים הקדושים האלה, אפוד מגן רוחני, שזה תלית קטן. מי שרוצה להיות שותף בזה, חייל עולה בין 40 ל-50 שקלים. כמה חיילים... כמה חיילים שתרצו כל אחד תיקחו, חייל, שתיים, ברוך השם, כמה חיילים שכל אחד רוצה לקחת על עצמו ייקח, ואני דואג להיות שליח נאמן לכם בעזרת השם. המספר להעברה בבית הוא 050-90-80-989. אני אחזור, המספר להעברה בבית, מי שחייל, אני מבקש ממנו, כל מי שחייל, לא להעביר כספים בתור חייל. עם ישראל צריך להעביר לכם ולדאוג לכם. לא אתם לנו, אתם דואגים לנו, מספיק. 050-90-80-989. מי שרוצה כאן במזומן, יכול לאחד מהבחורים שלי כאן באהבה גדולה. אשדוד, תודה רבה. עם ישראל, שלא נפחד לעולם כלל. ברוכים תהיו רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך באים תורה המצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.